לפני שנה, חג סוכות שעבר, יש ימים שאני אוהב אותם מאוד, זה חג סוכות. זה ההושענות שעושים, זה האווירה של החג, זה הסוכה, זה הקדושה, זה האהבה לקדוש ברוך הוא. ממש, אתה מרגיש התרוממות הנפש, במיוחד מי שנוסע לכותל, לברכת הכהנים, יש בזה הרבה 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 דברים. הרבה דברים יפים. באחד מהימי ההושענה, אז הלכתי לאיזה בית כנסת שאחד החברים אמר לי לבוא איתו. אמרתי לו שבאהבה אני אבוא איתו. ואז הגענו לשם, וכולם עשו את ההושענות עם הלולב והאתרוג, ועשו הושענות, והושענה, אני והוא הושיענה, ואנחנו מסתובבים ככה. פתאום היה איזה אחד שכנראה לכאורה, לא הבנתי כל כך מה היה, אבל הבנתי בסוף מה היה. הוא כנראה תפס את הלולב ואת האתרוג לא בדיוק לפי ההלכה. עשה הפוך, האתרוג היה הפוך, משהו היה הפוך. ובא אליו אחד המתפללים בבית כנסת, והעיר לו, ושהוא העיר לו, הוא העיר לו בצורה לא כל כך יפה. הוא העיר לו בצורה קצת מבזה ומזלזלת, קצת גאוותנית, קצת גאוותנות צרוכה, בצורה לא מתאימה. אני לא רוצה להגיד לכם באיזה צורה הבחור שהעירו לו התבטא, אבל הוא לא אשם. כי זו הייתה הפעם הראשונה שלו בבית כנסת אחרי 20 שנה שהוא לא דרך בבית כנסת. 20 שנה הוא לא הגיע לבית כנסת. 20 שנה שהוא לא היה בכותלי הבית כנסת בכלל. והקבלת פנים הראשונה שהוא הגיע לבית כנסת, זה היה בהושענה, בחג סוכות. בהושענות שעשו והסתובבו וכולם עשו, ופתאום הגיע אליו אחד המתפללים הוותיקים והעיר לו. בצורה שהוא העיר לו, הוא פשוט הדליק לו את כל הנורות האדומות שהוא חווה לפני 20 שנה. את כל הפצע הפתוח שלו לפני 20 שנה הוא פשוט הדליק לו אותו. אתם יודעים מה קרה בבית כנסת? התחילו לדבר אחד לשני לא יפה. עצרו את התפילה באמצע. עצרו את הכל באמצע. הוא התחיל לרדוף אחריו עם הלולב והאתרוג ביד. אתה לא תגיד לי ואתה לא זה. ואני עמדתי משתומם. אתה לא מאמין שבמקום שהשכינה שרויה בו, במקום שבית מקדש מעט, במקום הקדוש הזה, הולכים מכות. במקום הקדוש הזה מבזים. במקום הקדוש הזה לא יודעים לדבר בני אדם. אתה בא לבית כנסת בשביל מה? להתחזק, להתפלל, להתקרב לקדוש ברוך הוא. מי נתן לך רשות להעיר לבן אדם? וגם אם אתה מעיר לו, אתה מוכיח אותו. איך אתה מוכיח אותו? באיזה דרך? איך אתה מראה לו? פנים יפות. אתה הרי יודע שהוא לא מגיע לפה, אף פעם לא ראית את הפנים שלו. תבוא אליו בדרך יפה. תבוא אליו בדרך של אחיו. בוא תקשיב, תראה, פער עליך לא מחזיקים את זה ככה, בוא אני אראה לך, בוא תסתכל, תראה את שלי, תראה את של כולם, תראה זה. איך הוא עיר לו, באיזה דרך? הלבין את פניו ברבים, מה אתה עושה? מה אתה עושה? עכשיו 20 שנה הוא לא יגיע עוד פעם לבית כנסת, אתה יודע את זה? בגלל מי? אתה יודע? בגללך. בגלל שאתה לא יודע לחבק, בגלל שאתה לא יודע ללטף,